אז מה אתם אומרים? אנחנו נלמד את כל הגל היום בשיעור אחד וגם נבין אותו. בסדר? נעשה את זה? אוקיי. אז הגל נולד ב-1770, מת ב-1831. הוא למד באוניברסיטת טובינגן בתור לתיאולוגיה. בגרמניה של אותה תקופה, אחת הדרכים של בן למעמד פשוט לעשות קריירה אינטלקטואלית היה ללמוד תיאולוגיה ואחר כך להשתלב במוסדות של הכנסייה הלותרנית. ולכן אנחנו נמצא הרבה אינטלקטואלים גרמנים של אותה תקופה עם רקע תיאולוגי. ולשיח דתי יש השפעה די חזקה על הפילוסופיה הגרמנית של אותה תקופה. וגם הגל הושפע מהתיאולוגיה הפרוטסטנטית, ואני אגיד אחר כך קצת כמה מילים על זה. יחד עם הגל בטובינגן למדו עוד כמה אנשים ששיחקו תפקיד חשוב מאוד בתרבות הגרמנית. והגל חי עם, הוא התגורר עם שני שותפים למעונות. אחד היה פרידריך שלינג, לימים אחד הפילוסופים החשובים של גרמניה, ובהתחלה אפילו יותר מפורסם מהגל. והשני היה פרידריך אולדרלין, אחד מגדולי המשוררים של גרמניה. זאת אומרת, שלוש דמויות מרכזיות בתרבות הגרמנית של אותה תקופה היו שותפים לחדר במעונות. זה מראה לכם עד כמה חשוב מאוד לבחור בקפידה את מי אתם גרים במעונות או בשכירות. כאשר הגל סיים את הלימודים שלו, הוא לא המשיך קריירה דתית, הוא עבד כמה זמן כמורה פרטי בבית אריסטוקרטי, ואחר כך עבד בכמה אוניברסיטאות, עד שב-1818 הוא הפך לפרופסור לפילוסופיה באוניברסיטת ברלין. וכפרופסור באוניברסיטת ברלין, הוא הצליח להפוך לדמות דומיננטית בחיים הפילוסופיים של גרמניה. כאשר הוא מת, הפילוסופיה ההגליאנית הייתה המשחק היחיד בעיר. במשך תקופה מסוימת, בכלל אי אפשר היה לנהל שיח פילוסופי בגרמניה בלי להשתמש בתיאוריה ההגליאנית או במושגים שלה. ועכשיו כמה מילים על הדעות הפוליטיות שלו. כאשר הגל היה בן 19, פרצה מהפכה הצרפתית. הוא והחברים שלו קיבלו את החדשות על המהפכה בהתלהבות, וקיים סיפור, אנקדוטה, שהם רקדו מסביב לעץ, איזשהו עץ באוניברסיטה, ולעץ הזה הם קראו עץ החירות. אבל כעבור כמה שנים, כמו רבים אחרים, הגל פיתח יחס יותר מורכב כלפי המהפכה. הוא חשב שהמהפכנים הצרפתיים הגזימו, והוא נרתע מהטרור היקוביני. הוא חשב שדרך יותר טובה להביא לשינוי היא באמצעות רפורמות הדרגתיות מלמעלה. הוא תמך בשרים הרפורמיסטים בממשלת פרוסיה ונתמך על ידיהם. הוא לא היה ריאקציונר, הוא תמך בביטול של שרידי הסדר הפיאודלי, בהענקת חירויות אזרחיות, כמו חופש המצפון, אבל הוא התנגד למהפכנים רדיקליים. היריבים העיקריים שלו בגרמניה היו אנשי רוח ותנועות סטודנטיאליות רדיקליות ליברליות. הגל חשב שהן תנועות לא אחראיות, תנועות שמסכנות את תהליך הרפורמות מלמעלה, והוא גם סלד מהלאומיות והאנטישמיות של התנועות הסטודנטיאליות הליברליות. אז מבחינה פוליטית,
אפשר לאפיין את הגל כרפורמיסט מתון או כליברל שמרני, איש שתמך בכוונות של המהפכה הצרפתית, אבל האמין שאת הכוונות האלה נכון יותר לממש לא מלמטה, על ידי מהפכה שתהרוס יציבות ותגרור ריאקציה, אלא מלמעלה, על ידי רפורמה מחושבת שמונהגת על ידי אנשי בירוקרטיה רפורמיסטים. ואלה בגדול הדעות הפוליטיות שלו. ואחרי האתנחתא הזאת אני אעבור לדיון בפילוסופיה של הגל. הגל כתב הרבה וגם השאיר מאחוריו רשימות של הרצאות שלו, אבל מאחורי כל המגוון הזה של חומר מסתתרת בעצם שאלה מרכזית אחת. שאלה שמבטאת את הדחף הפנימי של הפילוסופיה של הגל. והיא איך בן אדם יכול להרגיש את עצמו בבית בעולם הזה. בן אדם נולד, פותח את עיניו, רואה מסביבו את המציאות, אבל המציאות הזאת זרה לו. המציאות הזאת איננה מציאות שלו. הוא כביכול נזרק לתוך העולם, שמתנהל על פי דרכו. עולם שזר לו, עולם שאין לו כביכול משמעות. עולם מלא סבל, עולם שהכל בו ספי, הכל אפר. ואיך בן אדם יכול להרגיש בבית בעולם כזה? איך הוא יכול להפוך את העולם לחלק אינטגרלי מחיים שלו ומאישיותו? איך הוא יהיה אחד עם העולם? זאת השאלה של הפילוסופיה של הגל. הפילוסופיה, או דרך פילוסופית שלו, היא די מורכבת. אבל התשובה הסופית היא תשובה פשוטה. התשובה היא שאדם יכול להרגיש את עצמו לגמרי בבית, בעולם, רק באמצעות פילוסופיה. ההבנה הפילוסופית האמיתית היא זאת שמאפשרת לבן אדם להרגיש את עצמו לגמרי בבית. האנושות המאושרת היא האנושות שיש בידי הפילוסופיה האמיתית. אבל ההבנה הפילוסופית האמיתית נוצרת רק כתוצאה מתהליך היסטורי ארוך ומייגע. והתהליך הזה התחיל בשחר ההיסטוריה. אבל רק עכשיו, בתקופה של הגל, האנושות הגיעה למצב שבו היא מסוגלת לתפוס פילוסופיה אמיתית ולהתחבר באמצעותה לעולם. והשיא של ההתפתחות הפילוסופית הזאת היא הפילוסופיה של הגל. ההיווצרות של הפילוסופיה ההגליאנית מבשרת את השלמת התהליך של התפתחות הפילוסופיה בכלל. ואני עוד אחזור לנקודה הזאת, אבל בינתיים, מכיוון שאנחנו רואים עד כמה שפילוסופיה חשובה להגל, משחקת תפקיד חשוב בתהליך הקוסמי, אז צריך להתייחס למתודה הפילוסופית שלו. מתודה הפילוסופית של הגל. מהי פילוסופיה מבחינתו? מהי דרך החשיבה שבאמצעותה אנחנו מגיעים לאמת הפילוסופית? ועל מנת להבין איך הגל ראה את הפילוסופיה, כדאי להיזכר בפילוסוף אחר. פילוסוף שממנו הגל שאב את תפיסת הפילוסופיה שלו. זה אפלטון. על אפלטון חלק מכם לפחות למדתם קצת בשנה הראשונה. ואז אנחנו קצת עושים סטייה, ואני אגיד כמה דברים על אפלטון.
לאפלטון הייתה תיאוריה מסוימת לגבי איך החשיבה הפילוסופית מתפתחת. אפלטון חשב שהחשיבה הפילוסופית מתפתחת בדרך הפוכה מזו של חשיבה מדעית אנליטית. החשיבה המדעית או המתמטית היא מעין חשיבה מלמעלה למטה. למשל בגיאומטריה אנחנו מתחילים מהנחות יסוד בסיסיות, מאקסיומות, ומאקסיומות האלה אנחנו מסיקים כל מיני מסקנות, בונים את הידע הגיאומטרי. זאת אומרת, אנחנו מתחילים מהנקודה הבסיסית והכללית ביותר, ועל הבסיס הנקודה הזאת אנחנו בונים מערכת מפורטת של חשיבה. לעומת זאת, בחשיבה הפילוסופית, על פי אפלטון, אנחנו הולכים בדרך הפוכה, דרך מלמטה למעלה. אנחנו לא מתחילים מהנקודה הכללית והברורה ביותר, להפך, אנחנו מתחילים מההרפול, מהכאוס שקיים במוח שלנו, ומטרת הפילוסופיה היא בדיוק לטהר את הכאוס הזה, להגיע להבנה בהירה של המציאות, להגיע לאמת הכללית. בפילוסופיה אנחנו לא רוכשים שום ידע חדש. מה שאנחנו יודעים בסוף התהליך הפילוסופי מתברר כדבר שתמיד ידענו אותו. אבל בהתחלה ידענו זאת במעורפל. ובסוף אנחנו יודעים את אותם הדברים, אבל בצורה בהירה, מוחשית יותר. אולי אני אתן לכם שתי מטאפורות כדי שהם תבינו. מטאפורה אחת זה הזום במצלמה. כן? פילוסופיה זה זום שמתבהר לאט לאט. המטאפורה אחרת זה מבוך. אתם יכולים להסתכל על הציור של מבוך ואתם כאילו רואים הכל במבוך. אבל אחר כך אתם מטיילים במבוך, ורק כאשר אתם עברתם את המבוך כולו שכבר ראיתם אותו מראש, רק אז אתם יודעים את המבוך. זאת הפילוסופיה. ואפשר להקיש את התפיסה הזאת ממשל מפורסם של אפלטון, שידוע כמשל על הקו המחולק. דיברתם? אוקיי. באותו משל, אפלטון תיאר ארבעה שלבים של התפתחות התודעה. מלמטה למעלה. מתחילים מהשלב הנמוך ביותר, המוטעה ביותר והכאוטי ביותר. ומשם אנחנו עולים להבנות יותר ויותר ברורות ואמיתיות של המציאות. השלב הנמוך ביותר הוא שלב של אשליה או של חלום. אתם חולמים, וכאשר אתם חולמים, אתם רואים תמונה מסוימת של העולם. אבל זאת תמונה כאוטית, מעורפלת, מלאת סתירות פנימיות. היא לא תמונה אמיתית. ואז אתם מתעוררים. ואתם כבר בשלב השני. כי עכשיו אתם רואים את העולם הפיזי כפי שהוא. ובצורה הרבה יותר בהירה. אבל זה לא הסוף. גם העולם הפיזי שאתם רואים זאת אשליה. התודעה שלכם בשלב הזה עדיין מוטעת ומעורפלת. בעצם העולם הפיזי הוא רק השתקפות לא מושלמת של עולם יותר אמיתי, שהוא עולם אינטלקטואלי, שכלתני. ואתם יכולים לעלות לשלב הבא, השלב השלישי. בשלב השלישי אתם תופסים את העולם לא כעולם של מה שאתם רואים ומרגישים בחושים שלכם, אלא, למשל, כעולם שבנוי על פי נוסחאות מתמטיות מסוימות. למשל, העולם של הפיזיקאי המודרני הוא עולם שונה ובהיר יותר ואמיתי יותר
מהעולם של בן אדם רגיל, שלא עוסק במחקר מדעי. ואיך אנחנו מגיעים לתמונת העולם המדעית הזאת? אנחנו מגיעים אליה על ידי כך שאנחנו בונים מערכת של אקסיומות שממנה אנחנו מסיקים מסקנות. אפשר לחשוב על אקסיומות של גיאומטריה או על אקסיומות של פיזיקה. אבל השלב השלישי הזה הוא לא השלב הסופי. כי כל ידע בשלב הזה תלוי בהנחות היסוד. גיאומטריה היא מדע נכון בתנאי שהאקסיומות שלה נכונות. אבל גיאומטריה עצמה לא יכולה להוכיח את האקסיומות שלה. ולפי אפלטון, הידע הגיאומטרי הוא לא ידע מושלם. צריך לעלות לשלב הרביעי, לשלב הגבוה ביותר. שלב שבו קיימת אמת אינטלקטואלית מוחלטת. אמת שלא זקוקה לשום הנחות יסוד, לשום מערכת של אקסיומות. וזה עולם האידאות, או לפחות האידאות הגבוהות ביותר. האידאות הן מהויות של כל הדברים שמשתקפים בעולם, שאותן עצמן אי אפשר לראות, אבל אפשר לדעת אותן באמצעות התבונה. יש הרבה דברים יפים בעולם, אבל הם השתקפות לא מושלמת של האידאה של יופי. רק מי שמגיע לידע של אידאות לא נשאר בעולם של השתקפויות, אלא מגיע לאמת המוחלטת, לאמת הפילוסופית. הוא יודע מהו טוב ומהו יפה, והוא יודע זאת באופן מוחלט. לכן הוא זה שמצליח לקבל את התמונה הבהירה והאמיתית ביותר של העולם. ועכשיו נשאלת השאלה, איך אפשר להגיע לשלב הגבוה הזה, לאותה אמת מוחלטת, לאותו עולם של אידאות? האמת היא שאפלטון לא בדיוק מספר לנו איך זה נעשה. הוא רק אומר, הידע של אידאות, הידע הפילוסופי הוא הידע המושלם ביותר. ורק מי שיש לו כישורים מיוחדים, מי שעבר חינוך ארוך ונוקשה, יש לו סיכוי להגיע לשם. אם כי בכתביו של אפלטון יש אינדיקציות שמצביעות על הדרך הנכונה להגיע לאמת הפילוסופית. וזו הדרך של דיאלוגים שהוא כותב, שבהם בדרך כלל המורה שלו, סוקרטס, מנהל שיחות פילוסופיות עם בני אדם שונים. והדיאלוגים האלה נקראים דיאלוגים סוקרטיים. ואומנם בהרבה מהדיאלוגים האלה, אפלטון נמנע מלהגיע למסקנה סופית בנוגע לסוגיה של הפרק, אבל הוא מצביע לדרך. ולדרך הזאת, למתודה הזאת של החינוך לפילוסופיה, הוא קורא דיאלקטיקה. מילה שבאה מהמילה דיאלוג. זאת אומרת, החשיבה הפילוסופית היא חשיבה דיאלקטית. חשיבה שנעשית באמצעות דיאלוגים. אוקיי, אז מה קורה בדיאלוגים של סוקרטס? מהי המתודה שלו? התפיסה של סוקרטס היא שבכל תפיסה לא נכונה יש גרעין של אמת. אין דבר כזה חשיבה לא נכונה לגמרי. כל חשיבה היא נכונה במידה מסוימת, אלא שהיא מעורפלת ומלאת סתירות.
אך אם רק נחשוב בצורה נכונה, נוכל לטהר את החשיבה שלנו ולהגיע לאמת. לכן בפילוסופיה צריך להתחיל מהדעות שיש לנו עכשיו, מהדעות הנתונות. ואם נתבונן בדעות האלה, נראה שהן מלאות סתירות. ואז אנחנו ננסה לפתור את הסתירות האלה. ואת הסתירות האלה אנחנו נוכל לפתור רק אם נשנה את הדעות שלנו. וכך באמצעות הסתירות שהתגלו, אנחנו נוכל להגיע להבנה אמיתית יותר של הדבר שאנחנו חוקרים. ואנחנו צריכים להמשיך עם התהליך הזה הלאה והלאה עד שנגיע למצב שאין בו בכלל סתירות בחשיבה. אם אין לנו סתירות בחשיבה, הגענו לאמת המוחלטת. כי כל אמת שהיא פחות מאמת המוחלטת, תמיד תימצאנה בה סתירות. ואת התפיסה הזאת הגל מאמץ. הוא אומר שהחשיבה הפילוסופית היא חשיבה דיאלקטית. חשיבה שמתחילה בכאוס מחשבתי, בערפול, בסתירות פנימיות, ומסתיימת בהתגברות על הסתירות הפנימיות והגעה למצב של אמת מושלמת. אבל הגל לא רק מדבר על כך שיש צורך במתודה הדיאלקטית, הוא גם חושב שהוא פיתח מתודה כזאת. ובבסיס שלה המתודה הזאת היא מתודה מאוד פשוטה. היא מתודה של שלושה צעדים. בכלל, כשקוראים את הגל, או חושבים על הגל, תמיד אפשר לחשוב על מהלך של שלושה צעדים. זה אף פעם לא משתנה. אז מה הם שלושת הצעדים של הטיעון הדיאלקטי? אז תדמיינו שאתם באים עם אמירה, עם קביעה כלשהי. לא משנה מה, כל רעיון שעולה לכם בראש. אתם יכולים למשל לומר, אני רוצה ללכת לקולנוע. קורה. וכל אמירה כזאת, כל צעד כזה, כל קביעה כזאת, היא צעד ראשון במהלך הדיאלקטי. אתם מתחילים מקביעה כלשהי, ואז אתם מנסים לחשוב היטב על הקביעה הזאת, ולהבהיר מהי בעצם המשמעות של אותה קביעה. אתם מנסים לברר מה אתם בעצם עכשיו אמרתם. והגל טוען שכאשר אתם עושים את זה, אתם פתאום רואים שהקביעה שלכם טומנת בתוך עצמה סתירות, שבעצם היא לא נכונה. ואז אתם שוללים את הקביעה הזאת ומאמצים קביעה הפוכה. נניח אתם אומרים, אני לא רוצה ללכת לקולנוע, אני רוצה ללכת לשיעור בפילוסופיה פוליטית. צעד שני במהלך הדיאלקטי. עכשיו, מדוע שיניתם את דעתכם? מדוע שללתם את הקביעה הראשונה? עכשיו, ייתכן שחשבתם כך. אמרתי, אני רוצה ללכת לקולנוע. אבל מה זה בעצם אומר שאני רוצה ללכת לקולנוע? מהו הרצון שלי? ונניח, לא אכנס לפרטים, שיתברר לכם שהרצון שלכם זה לא מה שמתחשק לכם לעשות ברגע הנתון, אלא שרצון שלכם זה משהו שמבטא את האישיות העמוקה שלכם. ובאישיות העמוקה שלכם קיים רצון להיות בני אדם משכילים. ולכן אתם לא רוצים, אתם לא באמת רוצים את מה שמתחשק לעשות לכם כרגע, אלא מה שיספק את הרצון העמוק שלכם להיות משכילים. ואז אתם אומרים, אוקיי, מה שאני רוצה באמת, זה ללכת לשיעור ולא לקולנוע. אז מתוך קביעה ראשונית,
באופן טבעי צמחה קביעה הפוכה ששללה את הקביעה הראשונית. אבל החשיבה לא עוצרת כאן. היא נמשכת. אתם עשיתם צעד של שלילה, הצעד השני, אבל מהצעד השני באופן טבעי צומח גם הצעד השלישי, מה שאפשר לקרוא לו שלילה של השלילה. טוב, בהתחלה אתם חשבתם שאתם רוצים ללכת לקולנוע. אחר כך שללתם את האפשרות הזאת, החלטתם שמה שאתם רוצים באמת זה להיות משכילים וללכת לשיעור בפילוסופיה פוליטית. אבל עכשיו אתם מתקמקים בשאלה מה זה בעצם להיות משכילים. האם הדרך הטובה ביותר להיות משכילים זה לבזבז את זמן בשיעורים משעממים על פילוסופיה פוליטית? או אולי דרך נכונה יותר ועמוקה יותר זה להעשיר את העולם הרוחני שלכם, זה שאתם רואים סרט איכותי בקולנוע. ואז אתם חוזרים לקביעה שלכם. אתם אומרים, אני רוצה ללכת לקולנוע. וזה הצעד השלישי. ועל פניו נראה כאילו שהקביעה שעשיתם בצעד השלישי היא כמו הקביעה הראשונה. פורמלית, אתם אומרים אותו דבר, אני רוצה ללכת לקולנוע. אבל למעשה הקביעה השלישית היא קביעה אחרת לגמרי. כי עכשיו אתם מבינים שהסיבה האמיתית, מדוע אתם רוצים ללכת לקולנוע, היא לא סתם חשק לענות, לא סתם קפריזה, אלא המטרה האמיתית במקרה הזה היא להיות בני אדם משכילים. ולא הייתם יכולים להבין את זה אלמלא עברתם את התהליך המחשבתי שאני עכשיו תיארתי. אלמלא שללתם בהתחלה את הרצון שלכם ללכת לקולנוע. זאת אומרת, בצעד השלישי אתם חוזרים לאותה קביעה שעשיתם בצעד הראשון, אבל הקביעה הזאת עברה טרנספורמציה פנימית. וזאת בזכות השלילה שעשיתם. אמנם פורמלית הקביעה הראשונה והקביעה השלישית הן קביעות דומות, אבל הן שונות. כי בקביעה השלישית אתם מודעים לשלילה שנעשתה בצעד השני. וזאת בניגוד למצב התודעתי שהיה לכם בהתחלה. הקביעה הראשונה הייתה קביעה נאיבית, כי היא לא הייתה מודעת לשלילה, לסתירות של עצמה. והקביעה האחרונה כן מודעת לשלילה. וזה בעצם התהליך הדיאלקטי של הגל. מדובר במהלך משולש. מהלך של זיקוק חשיבה באמצעות התוועדות לסתירות והתגברות על הסתירות. וזה לא מהלך חד פעמי. החשיבה הדיאלקטית לא יכולה לעצר. כי בכל פעם שאנחנו עושים את המהלך המשולש, מגיעים להבנה בהירה יותר, ההבנה הזאת עדיין לא בהירה לגמרי. גם בתוך ההבנה החדשה יש עדיין סתירות. ואז אנחנו ממשיכים בדיאלקטיקה. עד שאנחנו מגיעים לאמת המושלמת. האמת הטוטלית, אמת נטולת סתירות. וכל הפילוסופיה של הגל בנויה סביב המהלך הדיאלקטי הזה. הספרים של הגל מציגים סדרות של מהלכים דיאלקטיים. זאת אחת הסיבות מדוע לפעמים קשה לקרוא את הגל. כי על מנת להבין את מה שהוא אומר, צריך לעקוב אחר המהלך הדיאלקטי שלו. ולעיתים הגל משנה את המשמעות של המושגים שבהם הוא משתמש.
אתם יכולים לחשוב למושג רצון בדוגמה שאני הבאתי. המשמעות של המילה רצון בקביעה הראשונה הייתה שונה מהמשמעות בקביעה השנייה. בצד הראשון הכוונה הייתה לחשק הרגעי שלנו, ובצד השני הכוונה לרצון יותר עמוק. אז המושג רצון עצמו השתנה תוך כדי זיקוק דיאלקטי. וזה אחד המפיינים של הכתיבה הפילוסופית של הגל. משמעות המושגים שהוא משתמש בהם משתנה. ועל מנת להבין למה הוא מתכוון במקום ספציפי זה או אחר, חשוב להבין את ההיגיון הדינמי הפנימי של הטקסטים שלו. אז זאת שיטה שלא כל כך מקילה על הקריאה. אבל לדעתו של הגל זו שיטה הכרחית. הגל חושב שכל חשיבה טובה היא חשיבה דיאלקטית. דרך אגב, ייתכן שכל אחד, כשהוא בוחן את עצמו ונזכר בכל מיני מחשבות והרהורים, נזכר בדיוק שזה, זה לעתים קרובות קורה לכל אדם שהוא חושב באופן כזה, באופן דיאלקטי. לכן כל כתיבה פילוסופית אמיתית, גם היא צריכה להיות כתיבה דיאלקטית. ועכשיו אנחנו חוזרים לנקודה המרכזית של הפילוסופיה של הגל. השאלה, כיצד בן אדם יכול להרגיש את עצמו בבית, בעולם? אז בעיני הגל, אדם יכול להתחבר לעולם באמצעות חשיבה פילוסופית. ואנחנו ראינו עכשיו שחשיבה פילוסופית היא חשיבה דיאלקטית. ולכן התהליך של התחברות לעולם גם הוא תהליך דיאלקטי. אז בוא נראה איך הדבר הזה עובד. האדם שצריך להרגיש את עצמו בבית בעולם צריך לדעת שני דברים. הוא צריך לדעת את עצמו והוא צריך לדעת את העולם. בסופו של דבר התברר ששני סוגי הידע האלה הם אותו דבר, אבל בינתיים נדבר עליהם בנפרד. אז נדבר בהתחלה על ההבנה העצמית של האדם. איך האדם לומד לדעת את עצמו? כמו בכל תהליך של הבנה, האדם לומד לדעת את עצמו באמצעות מהלך דיאלקטי. ואני עכשיו אגיד משפט מסובך שאחר כך אני אסביר אותו במילים יותר פשוטות. אז משפט מסובך. האדם מבין את עצמו במידה שהוא הופך לעצמו ומממש את עצמו. והוא הופך לעצמו באמצעות ניכור מעצמו והחזרה אל עצמו באמצעות ההתגברות על הניכור. עכשיו הסבר. תיקחו בן אדם כלשהו. מי הוא? באופן כללי הוא ייצור רציונלי. הוא מסוגל לחשוב. ויש לו כל מיני מחשבות. מחשבות מפוזרות, כאוטיות. פתאום בן אדם כזה, זה קורה מדי פעם, צריך לכתוב עבודה אקדמית. אז הוא כותב את העבודה ומדפיס אותה, ואז מופיע אובייקט מסוים. נייר שעליו כתובים כל מיני רעיונות. הרעיונות האלה יצאו מהראש של אותו אדם. אבל הם לא היו שם לפניכם. מה שהיה שם זה תהליך מחשבתי כאוטי. אבל עכשיו הרעיונות האלה מסודרים על הנייר. ומהרגע שהם הודפסו
האותיות האלה מהוות אובייקט אחר. אובייקט שאיננו האדם עצמו. לאובייקט הזה, לעבודה האקדמית הזאת, יש עכשיו חיים משלה. כתובות שם אותיות, מילים, שכל אחד יכול לקרוא, בלי לחשוב אפילו על המחבר. העבודה הזאת עכשיו קיבלה חיים עצמאיים, כמו כל יצירה. אולי ציירתם תמונה, או בניתם בית, יצרתם משהו מתוך האישיות שלכם. אבל מה שיצרתם כבר לא שייך לאישיות שלכם. אתם יצרתם אובייקט זר, אובייקט עצמאי. אובייקט שכבר לא אכפת לו מכם. ועל ידי זה שיצרתם אותו, אתם ניכרתם חלק מעצמכם. אתם לקחתם מחשבות שהיו שלכם, ועכשיו הם כבר לא שלכם. אתם שללתם את עצמכם. אתם יצרתם משהו זר. מה שיצרתם התנתק וקיבל חיים עצמאיים. אבל זה לא סוף הסיפור. עכשיו, מה קורה עכשיו? בעצם עכשיו, הבן אדם הזה שכתב את העבודה, מסתכל על העבודה ורואה שבעצם היא הופכת אותו למישהו אחר. עכשיו, הוא לא רק מישהו סתם בעל פוטנציאל אינטלקטואלי. עכשיו הוא מחבר של אותה עבודה. אבל על ידי זה שהוא הופך למישהו אחר באמצעות אותה עבודה, הוא הופך לעצמו. הוא מבין טוב יותר את עצמו. הוא מבין טוב יותר את הדעות של עצמו. הוא רואה בעבודה הזאת את ההשתקפות של עצמו. מדי פעם אנשים אומרים, רק אחרי שכתבתי אני הבנתי מה שבאמת חשבתי. אז היצירה מחזירה את האור שלה על היוצר שלה. היא פתאום מאפשרת לו להבין מי הוא. בלי שהוא יצר משהו בעולם, הוא לא יכול באמת להבין מי הוא. ועכשיו הוא יכול. בן אדם שיוצר משהו נהיה שונה ממה שהוא היה קודם. אבל הוא נהיה יותר עצמו מאשר הוא היה קודם. אז תהליך השינוי הזה הוא תהליך של גילוי עצמי. והגילוי העצמי הזה מתרחש רק כאשר בן אדם מממש את עצמו על ידי פעולה בעולם. מוצרט הפך לעצמו רק באמצעות זה שהוא כתב את היצירות שלו. באמצעות זה שהוא מימש את הפוטנציאל שלו. זאת אומרת, האדם יכול להפוך לעצמו רק על ידי התהליך של ניכור, של יצירת משהו זר. אבל היצירה הזאת מאפשרת לו גם להתגבר על הניכור. להבין שמה שהוא יצר בעצם הפך אותו לעצמו. ומטרת האדם לפי הגל להבין את עצמו. וההבנה הזאת מתרחשת באופן דיאלקטי. באמצעות שלילה וניכור, ובאמצעות ההתגברות על אותה שלילה ואותו ניכור. אבל למה שנדבר רק על האדם האינדיבידואלי? אפשר לדמיין שהיקום כולו הוא ישות רציונלית. שהיקום כולו הוא מוח אחד גדול. שהיקום כולו הוא בדיוק כמו אדם. רק בממדים הרבה יותר גדולים. כי הגל חושב שהיקום כולו הוא רציונלי, תבוני. ואם היקום הוא רציונלי,
אז גם היקום רוצה להרגיש את עצמו בבית, בעולם. אבל מה זה העולם? העולם זה היקום. זאת אומרת, היקום רוצה להרגיש את עצמו בבית עם עצמו. שלם עם עצמו. הוא רוצה להגיע למודעות עצמית. ממש כמו בן אדם. ומהי הדרך של אישות רציונלית להגיע למודעות עצמית? זאת שוב, הדרך הדיאלקטית. ולכן, היקום שרוצה לדעת את עצמו, עובר בדיוק את אותו התהליך שהאדם עובר. כמו האדם, היקום יוצר אובייקט, מנקר את עצמו באמצעות האובייקט הזה, אבל באמצעות יצירת האובייקט הוא גם מממש את עצמו והופך לעצמו. אז כמו לבן אדם, גם ליקום יש יכולת של חשיבה רציונלית. ובהתחלה, היכולת הזאת קיימת בפני עצמה. היא עדיין לא יצרה שום דבר. היקום בשלב הזה הוא רק אידאה. יכולת רציונלית, פוטנציאל רציונלי, בלי אובייקט גשמי. אבל כמו אדם, גם האידאה רוצה להבין את עצמה. והסיפור של היקום הוא סיפור של איך אידאה מנסה להבין את עצמה ובכך לממש את עצמה. על מנת להבין את עצמה, אידאה קודם כל שוללת את עצמה. כמו שאדם שולל את עצמו על ידי יצירת אובייקט זר, כך גם האידאה שוללת את עצמה על ידי יצירה של אובייקט זר. אובייקט שהוא ההפך הגמור של האידאה. מה זה האובייקט הזה שהאידאה יוצרת? זה מה שקוראים טבע. וטבע זה ההפך הגמור מהאידאה. אידאה היא רק מחשבה, היא רק רציונליות ללא גשמיות, ואילו הטבע נטול רציונליות. טבע הוא גשמיות ללא חשיבה. טבע מתנהל על פי חוקים פיזיים נצחיים, שאין להם כביכול שום תכלית תבונית. אבל הסיפור הדיאלקטי לא נגמר כאן. ועכשיו הטבע יוצר משהו ששולל את הטבע. הטבע יוצר יצורים רציונליים, יצורים תבוניים. הטבע יוצר בני אדם. ובן אדם הוא ההפך מהטבע. הטבע הוא נטול רוח, ובן אדם הוא בעל רוח. הטבע מתנהל על פי חוקים נצחיים חסרי תכלית, אבל חיי האדם הם חיים מתפתחים. חיים שיש להם תכלית. הטבע הוא תהליך שכל הזמן חוזר על עצמו. אבל האדם יוצר היסטוריה. היסטוריה שבה הכל מתפתח ושום דבר לא נשאר כפי שהיה. זאת אומרת, מתוך הטבע נוצר משהו ששולל את הטבע. משהו תבוני. הדיאלקטיקה מחזירה אותנו ליקום כמקום רציונלי. אבל היקום הרציונלי משתנה בעצמו. לפני כן הרציונליות של העולם לא הייתה מוגדרת. לא הייתה גשמית. היא הייתה רק אידאה מופשטת. ועכשיו הרציונליות מתגשמת בתוך יצורים גשמיים, בתוך בני אדם.
והקיום של בני אדם מאפשר לאידאה להגשים את עצמה. ובאמצעות ההגשמה הזאת, האידאה עצמה משתנה. היא הופכת למשהו שהייל קורא רוח, גייסט. רוח זה מימוש האידאה בעולם באמצעות הפעילות של בני אדם. הרוח זאת אידאה שמבינה את עצמה ומממשת את עצמה. היא מבינה את עצמה דרך הניקור באמצעות הטבע ודרך ההתגברות על אותו ניקור באמצעות בני אדם. לכן לבן אדם בעולם יש תכלית. יש לו תכלית עולמית, קוסמית. בן אדם הוא הכלי בידי היקום הרציונלי שרוצה להבין את עצמו. כי האדם הוא הביטוי הרציונלי היחיד של היקום. אין בעולם מישהו אחר שמסוגל לחשוב. לכן כאשר בן אדם מבין את עצמו, הוא מאפשר לרוח של היקום להבין את עצמה. האינטרס של הרוח, האינטרס של היקום, הוא שאדם יוכל להבין את עצמו. ולכן למה שקורה לאנושות יש היגיון. היגיון שלא שייך לאדם ספציפי זה או אחר, אלא לרוח הכללית, הרוח של העולם, הרוח שמנסה להבין את עצמה. עכשיו, בשחר האנושות, בן אדם לא יכול להבין את עצמו ואת העולם. הוא עדיין לא מספיק מפותח. הוא לא יודע שלעולם יש תכלית. ועל מנת שאוכל להבין את זה, הרוח האנושית צריכה להתפתח ולהגיע לדרגה הגבוהה ביותר. והתפתחות כזאת לוקחת זמן. וזה ההיגיון של ההיסטוריה האנושית. היסטוריה, לפי הגל, היא תהליך שבמהלכו בני אדם מפתחים את רמת החשיבה שלהם, על מה שבסופו של דבר הם יגיעו למודעות הפילוסופית. הרי מהי המודעות הפילוסופית האמיתית? המודעות הפילוסופית היא המודעות שתכלית ההיסטוריה היא מימוש היסוד הרציונלי של העולם. וברגע שאדם מבין שהוא לא סתם נזרק לתוך העולם, ברגע שהוא מבין שהעולם זה פרויקט מסוים, פרויקט של מימוש עצמי של היקום, ברגע שאדם מבין שהוא חלק אינטגרלי מהפרויקט הזה, ברגע שהוא באמת מבין את כל זה, גם הרוח הכללית מבינה את עצמה. גם היקום מבין את עצמו. וברגע הזה האדם מרגיש שהוא מחובר לעולם. וברגע שזה קורה, ההיסטוריה מסתיימת. אמנם אירועים במובן הטכני יכולים להמשיך להתרחש, אבל לאירועים האלה כבר אין משמעות תכליתית. האידאה ממשה את עצמה והגיעה למודעות עצמית. היא הגיעה למודעות עצמית באמצעות בני אדם, שגם הם הגיעו למודעות העצמית. ואיך בני אדם מפתחים מודעות עצמית? באמצעות יצירה של רעיונות בנוגע לעולם. למשל, רעיונות של דת, רעיונות של אומנות. וככל שהתפיסות שלנו משקפות נכון יותר את המציאות, כך גם גוברת המודעות העצמית שלנו. והסוג היצירה האינטלקטואלית שמביא אותנו הכי קרוב למציאות זה כמובן יצירה פילוסופית.
פילוסופיה היא זאת שמאפשרת לנו להשיג מודעות מושלמת על העולם ועל עצמנו. היא מאפשרת לנו להתחבר לעולם. לראות את העולם לא כמשהו מנוגד לנו, אלא כמשהו שהוא חלק מאיתנו. והאיש שמסמל את השלמת התהליך הזה, זה הגל. בזכותו השלמנו את המעגל של ההתפתחות, התפתחות המודעות העצמית. זה בעצם מה שהגל אומר על ההיבט הפילוסופי של התפתחות האנושית. ההיסטוריה היא תהליך של מימוש הרוח. והתהליך הזה מסתיים עם הגל. אוקיי, עד עכשיו אני אעשה הפסקה קצרה עד שאני עובר לצד המוסרי פוליטי, ושאל אם יש לכם שאלות בנוגע לכך. כן. עכשיו, האם אידאה זה יקום? בואו, את כל התיאור הזה כדאי להבין באופן דינמי. בהתחלה יקום זה אידאה, ואחר כך זה טבע, ואחר כך זה רוח. ויקום זה כל שלושת השלבים האלה ביחד. כן, זה, הייתי אומר את זה כך. אוקיי. עכשיו, אז לתהליך הפילוסופי הזה, או לתהליך הדיאלקטי, או תהליך של התפתחות הרוח, יש לא רק היבט מחשבתי, אלא גם היבט מוסרי חברתי. כי גם במישור החברתי מוסרי, מתרחש בעולם תהליך של התפתחות. תהליך שתכליתו היא שוב לממש את הרציונליות של היקום. זאת אומרת, היסטוריה היא לא רק תהליך של התפתחות הפילוסופיה, היא גם תהליך של התפתחות המוסר. באופן די נוח, התהליך הזה מסתיים בדיוק כאשר מסתיימת התפתחות הפילוסופיה. התהליך של התפתחות המוסר מסתיים עם יצירת המדינה המודרנית. והאירוע שמסמל את ביסוס המדינה המודרנית הוא המהפכה הצרפתית. אז המהפכה הצרפתית במישור המוסרי והפילוסופיה של הגל במישור הרוחני, אלה הם שני סימנים לקץ ההיסטוריה. אז הגל רואה את ההיסטוריה האנושית כתהליך של התקדמות לעבר תכלית חשובה. והתהליך הזה הוא תהליך ארוך ולא פשוט. ההתקדמות היא הדרגתית ומלאת סבל. אבל בסך הכל, ראיית ההיסטוריה של הגל היא ראייה אופטימית. ולאופטימית הזאת יש שורשים תיאולוגיים. ואני בהתחלה כבר אמרתי שהגל הושפע מתפיסת עולם פרוטסטנטית לותרנית. וכמו בכל דת, גם בדת הלותרנית היו קיימות תיאולוגיות מסוגים שונים. הייתה קיימת בדת הלותרנית תפיסה מאוד פסימית לגבי טבע האדם, תפיסה שהושפעה מאוד מאוגוסטינוס. היא אמרה שאדם הוא חוטא מלידה, ושרק חסד האל יכול לעזור לו, לגאול אותו. אבל לצד התפיסה הפסימית הזאת, הייתה קיימת בדת הלותרנית תפיסה יותר חיובית. תפיסה שטענה שבן אדם כן מסוגל לשכלל את עצמו מבחינה מוסרית. ותפיסה הזאת מאוד הושפעה מדעותיו של הוגה דעות נוצרי מהמאה ה-12 שקראו לו יואכים מפיורה.
יוחי מציע פרשנות מיוחדת מאוד לדוגמה הנוצרית המרכזית של השילוש הקדוש. אב, הבן ורוח הקודש. הוא טען שהשילוש הקדוש מוצא ביטויו בתהליך ההיסטורי. שהשילוש הקדוש בעצם מסמל שלוש תקופות היסטוריות. התקופה הראשונה, תקופה שלפני ישו, היא התקופה של האב. התקופה השנייה שמתחילה עם ביאת ישו, היא תקופה של הבן. אבל עוד מעט תבוא התקופה השלישית, התקופה של רוח הקודש. תקופה של התחדשות מוסרית עלי אדמות. והיא לא תבוא כתוצאה מאירוע על טבעי, אלא כתוצאה מהתפתחות טבעית של תהליך ההיסטורי. כתוצאה מתהליך השכלול המוסרי ההדרגתי שמתרחש בקרב המין האנושי. זה בעצם הייתה תפיסה היסטורית משיחית. תפיסה שרואה את ההיסטוריה כתהליך הדרגתי של גאולה. והתפיסה האופטימית הזאת השפיעה מאוד על הגל. אבל נחזור להגל. בעיני הגל, גם ההיסטוריה הפוליטית היא תהליך של התגברות על הפער בין האדם לעולם. תהליך של יצירת המצב שבו בן אדם ירגיש את עצמו אחד עם העולם, בבית בעולם. ותהליך של היסטוריה פוליטית מסתיים עם היווצרות וביסוס של המדינה המודרנית. ומה שבעצם נשאר לי להסביר, זה מדוע דווקא המדינה המודרנית, בעיני הגל, מסמלת את השלמת התהליך ההיסטורי. מדוע בתחום הפוליטי דווקא המדינה המודרנית זה ביטול למימוש של הרוח וביטול לרציונליות של היקום. ועל מנת להבין מדוע המדינה המודרנית היא זאת שמאפשרת לאדם להתחבר לעולם, צריך לחשוב על מהו בעצם אופי הפער, אופי של ניכור שקיים בין אדם לחברה. הגל חושב שהפער שהמדינה צריכה לגשר עליו זה הפער בין הצד האובייקטיבי נורמטיבי של החברה, של החוק, של המנהג מצד אחד, לצד הסובייקטיבי של הרצון החופשי של האדם. הרי אנחנו יודעים שלעיתים קרובות שני הדברים האלה מתנגשים, נכון? שמצד אחד החברה מציבה לאדם דרישות נורמטיביות של איך הוא אמור להתנהג, אבל מצד שני לבן אדם יש אינטרס משלו, יש לו נקודת מבט משלו, יש לו רגשות משלו. ואנחנו יודעים שלעיתים בן אדם לא פועל לפי הצו הנורמטיבי. והוא פועל מתוך הרצון החופשי שלו, שעשוי להתנגש עם הצו הנורמטיבי. אז קיים פער בין החירות של האדם מצד אחד, להכרח נורמטיבי של איך הוא צריך להתנהג מצד שני. האדם נקרא בין הנטייה החופשית שלו לחובה החברתית שלו. וכאשר החברה מכריחה את האדם לעשות משהו בניגוד לחופש שלו, האדם לא מרגיש בבית בחברה כזאת. והגל טוען שמטרת ההיסטוריה היא להביא לרמה כזאת של התפתחות רוחנית ומוסרית, שבה לא יתקיים עוד הפער הזה.
שלא יהיה עוד פער בין הרצון הסובייקטיבי של האדם לדרישה הנורמטיבית של החברה. במילים פשוטות, שהאדם ירצה מרצונו החופשי לעשות בדיוק את מה שהחברה דורשת ממנו באמצעות החוק. כי רק במצב כזה גם חיי המוסר של החברה וגם החופש של האדם יכולים להתפתח בצורה מושלמת. כי כאשר בן אדם רוצה לעשות דברים שהם בניגוד למוסר, צריך להגביל אותו באמצעות חוק. אבל אז החופש של האדם מוגבל על ידי כוח חיצוני. לעומת זאת, ברגע שיש התאמה בין מה שהנורמות קובעות לרצון החופשי של האדם, אז אין צורך בכפייה. והחופש האמיתי, כמו גם המוסר האמיתי, יכולים להתקיים רק במקום שאין בו כפייה. אז החירות שהגל מדבר עליה היא חירות להתנהג בצורה שתואמת את הנורמות המוסריות. והמטרה של ההיסטוריה היא להגיע לתקופה שבה אין פער בין הדרישות החיצוניות על האדם לשכנוע הפנימי של האדם עצמו. בין הנורמות שהחברה קובעת עבור האדם לבין המצפון הפנימי שלו. אבל איך ייתכן שבן אדם ירצה בדיוק את מה שהחברה רוצה שהוא יעשה? האם זה אפשרי בכלל? אפשרי. וזה יקרה כאשר בן אדם והחברה יגיעו לשלב הרציונלי ביותר של התפתחותם. כי מי הוא האדם החופשי באמת? האדם החופשי הוא בן אדם שמבין את עצמו. ושמבין את ההכרח הרציונלי של קיום הנורמות המוסריות. האדם החופשי הוא לא אדם שמתכחש לכל נורמה קיימת. האדם החופשי הוא אדם שיש לו הבנה נכונה של הנורמות. הוא יודע בדיוק מדוע הנורמות האלה מבטאות את הרצון שלו. אתם יכולים לחשוב שוב על הדוגמה של הרצון ללכת לקולנוע. בהתחלה אנחנו חשבנו שאנחנו רוצים ללכת לקולנוע, אבל לא הבנו כל כך מדוע. אבל בסוף אנחנו הבנו מדוע אנחנו רוצים ללכת לקולנוע. זאת אומרת, אנחנו הבנו שהצפייה בסרט זה דרך נכונה להעשיר את ההשכלה. ולהעשיר את ההשכלה, כך חשבנו, זה הרצון העמוק הפנימי שלנו. אז אפשר לומר שבשלב הראשון, אם היינו הולכים לקולנוע בלי לעבור את התהליך הדיאלקטי הפנימי הזה, לא היינו הולכים לקולנוע כבני אדם חופשיים, אלא כעבדים לתשוקות שלנו. כי לא הייתה לנו הבנה רציונלית של מה שאנחנו עושים. אבל בשלב השלישי, כאשר בכל זאת החלטנו ללכת לקולנוע ולא לשיעור בפילוסופיה, אנחנו הלכנו כבני אדם חופשיים באמת. כי הייתה לנו עכשיו הבנה רציונלית למה אנחנו עושים את זה. וזה בדיוק מטרת ההיסטוריה. להגיע לחברה שבה אין פער בין הנורמות החברתיות לרצון החופשי. היסטוריה מחולקת לתקופות שונות. וכל תקופה היסטורית היא תקופה יותר מפותחת מבחינה רוחנית מקודמתה. היא מקרבת אותנו יותר לתכלית ההיסטוריה. ליצירת החיים שמבוססים על החופש הרציונלי. חופש שתואם את הנורמות המוסריות. והגל אומר, התהליך הזה בעצם מושלם. תכלית ההיסטוריה הושגה עם היווצרות המדינה המודרנית. והמהפכה הצרפתית היא האירוע שמסמל את המעבר לתקופה ההיסטורית האחרונה. תקופה
שבה המדינה המודרנית הופכת לדגם האוניברסלי של החיים. וכאשר בן אדם מבין את כל זה, הוא יכול להרגיש את עצמו בבית, בעולם. לפני זה ההיסטוריה האנושית נראתה כסיפור של מלחמות, סבל, אי צדק, חסרי משמעות. אבל עכשיו אנחנו פתאום הבנו שמחורי כל הדברים האלה הסתתר איזשהו היגיון פנימי, היגיון עולמי, היגיון קוסמי. הבנו שלהיסטוריה יש תכלית. קודם היינו רק שחקנים שנוטלים חלק בדרמה האוניברסלית הזאת. קודם לא יכולנו להבין את המשמעות של הדרמה, היינו באמצע תהליך, ואנחנו לא ידענו לאן הוא מוביל. אבל עכשיו אנחנו הגענו לסוף המחזה. ועכשיו אנחנו יכולים להסתכל אחורה, ולהבין בדיעבד את היגיון הפנימי של ההיסטוריה. להבין שכל מה שקרה לא קרה לשווא. עכשיו, זאת תהיה טעות לחשוב, כמו שניתן בעבר, שכאשר הוא מדבר על החופש הרציונלי, הוא מצא לכונן חברה דיקטטורית, מדכאת או אפילו טוטליטרית. חברה שתפקח על כל ההיבטים של החיים האנושיים. הרי המדינה האירופאית של המאה ה-19, שהגל הלל אותה, לא הייתה מדינה טוטליטרית. היא הייתה מדינה די ליברלית. היא העניקה חירויות רבות לאזרחיה. והגל צידד בחירויות האזרחיות. למשל, חופש הביטוי. אלא שהוא חשב שתכלית המדינה לא מסתכמת בהענקת החירויות האלה. החירויות הן רק היבט אחד של המדינה. החירויות האזרחיות הן פשוט היבט מסוים של הנורמות האתיות שעל פי חייה, שעל פיהן חיי המדינה מתנהלים. הגל לא ביקש להחליף מדינה ליברלית במדינה אחרת. אלא שהוא טען שיש לו הבנה פילוסופית עמוקה יותר של המדינה הליברלית המודרנית. ועל מנת להבין את הנקודה הזאת, כדאי לחשוב על מדינה שלנו, על כל מדינה מערבית אחרת, ואנחנו חיים היום במדינות ליברל דמוקרטיות, מודרניות, וחושבים שיש לנו הרבה חופש. אבל אם אנחנו נסתכל על כל מדינה מערבית, אפשר למצוא במדינה כזאת המון חוקים, תת חוקים, כללים חברתיים ומוסריים, מנהגים וכו'. זאת אומרת, אנחנו חיים בחברה שיש בה הרבה נורמות חיצוניות שונות ומשונות. וב-99% מהמקרים אנחנו פועלים לפי הנורמות האלה אפילו בלי להרגיש אותן. ונשווה זאת, נניח עם איזושהי אימפריה רודנית עתיקה. אימפריה אשורית, או תקחו כל מה שאתם רוצים. אתם תראו שאין כמות החוקים שם, לעומת החוקים שיש אצלנו, מאוד קטנה. אבל אז מדוע שבמדינה המודרנית, שהיא מלאה בחוקים, אנחנו לא מרגישים את עצמנו נחנקים מהחוקים האלה? אבל במדינה העתיקה הזאת, שלא היו שם הרבה חוקים, היינו מרגישים נחנקים מהריצות. והתשובה של הגל היא שהמדינה המודרנית מבטלת את הסתירה בין הנורמות לרצון שלנו. כי 99% ממה שאנחנו רוצים לעשות ועושים, תואם גם את הנורמות של החברה. זאת טעות אופטית לחשוב שהמדינה המודרנית קיימת רק
בשביל הרצון השירותי של היחיד. יותר נכון לומר שהיא מייצגת את הרצון הרציונלי של האדם, את הרצון שלו במידה שהוא תואם את התבונה ואת הנורמות המוסריות. ואומנם המדינה מקנה הרבה חירויות לאזרחים שלה, אבל בסופו של דבר היא גם דורשת הרבה. האדם בסופו של דבר הוא חלק אינטגרלי מהחברה, ואפילו רשאית לדרוש מאדם להקריב את חייו למענה. כי החברה איננה אוסף של אטומים, היא אורגניזם, גוף חי. ולכל אחד מהאיברים שלה יש תפקיד מיוחד. תפקיד שבאמצעותו האיבר הזה תורם לטובת הכלל. בינתיים השאלות. אוקיי. אז זה אופייה של מדינה מודרנית. או לפחות האידיאל של מדינה מודרנית. לא כל מדינה מגיעה ב-100% לאידיאל הזה. במדינה הספציפית תמיד יש מה לשפר ולתקן. אבל בגדול הגענו לשלב של קץ ההיסטוריה. ואת התיאור הפילוסופי של חיי מוסר במדינה המודרנית אפשר למצוא בספר של הגל שנקרא הפילוסופיה של המשפט. ספר לא קל לקריאה, אני ישר אומר לכם. כדאי לקחת קורס שלם על העבודה הזאת. את ראשי פרקים אתם יכולים לראות בתמסיר. תשימו לב לחלוקה לשלוש. אני רוצה להגיד כמה דברים, על כמה נקודות מעניינות ביותר לגבי הספר הזה. מה שאני רוצה לעשות זה לדבר על החיים החברתיים לפי הגל. זאת אומרת, לומר כמה דברים על החלק השלישי של הספר. על מה שהגל קורא זיטליכקייט. מה זה זיטליכקייט? במושגים של הגל, זיטליכקייט זה מוסר אובייקטיבי. הגל מבחין בין שני סוגים של מוסר או של מוסריות. המוסר הסובייקטיבי והמוסר האובייקטיבי. למוסר הסובייקטיבי הוא קורא מוראליטט. ולמוסר האובייקטיבי הוא קורא זיטליכקייט. שתי המילים האלה הן מילים נרדפות בשפה הגרמנית, שמסמנות את אותו דבר, פחות או יותר, מוסר. רק שמוראליטט בא משורש לועזי, מורל, והמילה זיטליכקייט באה מהשורש הגרמני, זיטה, שפירושו מנהג. אז בגרמנית המדוברת, שתי המילים האלה מסמנות בערך אותו דבר. אבל הגל משתמש בשתי המילים האלה במובנים שונים. במילה מוראליטט הוא משתמש על מנת לסמן את המוסר הסובייקטיבי, ובמילה זיטליכקייט את המוסר האובייקטיבי. דרך אגב, תמיד כשהגל משתמש בשתי מילים נרדפות ואחת לועזית ושנייה גרמנית, גרמנית תמיד מסמנת משהו יותר גבוה בשלב הדיאלקטי. אז מה ההבדל בין המוסר הסובייקטיבי למוסר האובייקטיבי? מה ההבדל בין מוראליטט לזיטליכקייט? המוסר הסובייקטיבי, המוסר של מצפון אישי. הוא מוסר אינדיבידואלי טהור. הוא מוסר של הגדרה עצמית מוחלטת. הרצון הטוב של היחיד, הכנות האישית, זה קנה המידה של המוסר הזה. המוסר הסובייקטיבי זה החיים על פי המצפון האישי.
והגל חשב שזה סוג בעייתי, סוג לא מושלם של מוסר. מדוע? הגל חשב שהקשבה למצפון האינדיבידואלי לא יכולה לספק אותנו. כי אתם מכירים את האמרה, הכוונות הטובות סוללות את הדרך לגיהינום. זה בדיוק הבעיה עם המצפון האישי. מי שמתנהג רק על פי המצפון האישי, לא לוקח בחשבון את המציאות המורכבת. הוא חי באיזשהו עולם מופשט, עולם לא מציאותי. ואז הרצון להיות איש מצפוני דוחף אותו לקנאות מוסרנית. והדוגמה לקנאות הזאת היא הפוליטיקה היקובינית. היקובינים פעלו מתוך תורת מצפון שלהם. רובספייר היה ידוע כאיש בלתי משוחד. ותראו מה האיש הבלתי משוחד הזה עשה. וכך יקרה לכל אחד, אומר הגל, אשר ינסה לכפות על המציאות את המצפון האישי שלו. כי זה לא מספיק לפעול בכנות. זה שאתה פועל בכנות לא הופך אותך לאיש מוסרי באמת. הרבה פשעים בהיסטוריה אנושית נעשו על ידי אלה שפעלו מתוך מצפון נקי. אז זה לא מספיק רק לרצות לעשות מעשה טוב. המעשה עצמו צריך להיות מעשה טוב. זאת אומרת, יש לפעול לא רק לפי שכנוע עצמי, לא רק מתוך רצון ומצפון טוב, אלא שצריך גם לכוון את הרצון הטוב לעבר הנורמות האובייקטיביות שמתגבשות בתוך החברה. והחיים המוסריים בהתאמה עם הנורמות האובייקטיביות, זה המוסר האובייקטיבי, זיטליכקייט. אולי אנקדוטה קצרה. הגל בעצם מרמז כאן בביקורת שלו על מורליטט לתפיסת המוסר הקנטיאנית, או תפיסת המוסר שהומצא על ידי הדור הבא אחרי קאנט, שראו את עצמם כקנטיאנים מסוג מסוים ודגלו בעיקרון של מצפון אישי, במיוחד פרופסור לפילוסופיה שקראו לו פריס, עכשיו לא כל כך מכירים את השם הזה. אבל היה בישראל הוגה דעות שהציג את עצמו כסוג של מטיף לתורת המוסר הקנטיאני מהסוג הזה. אתם יודעים מי זה היה? מישהו? כן, זה היה ישעיהו ליבוביץ'. לא הייתי אומר בוא נאמר, היה נאמן להבנה העמוקה של מה זה מוסר לפי קאנט, אבל במובן מסוים הוא דגל בתפיסה הסובייקטיביסטית הזאת של מוסר, ואז כבן אדם שאהב לעשות שעוריות, הוא אמר למשל שהיטלר היה בן אדם מוסרי, ואז אמרו, מה זה יכול להיות? אבל הכוונה שלו הייתה שהיטלר פעל מתוך שכנוע מצפוני עמוק, ואי אפשר לשאול שאלות לגבי שכנוע מצפוני עמוק, כן? הוא היה נאמן לאידיאולוגיה שלו. אז זה סוג של תפיסה שהגל מבקר אותה ומעמיד כנגדה חלופה. לא, זה בלתי אפשרי לעשות את הרצון האישי לקנה, המצפון האישי לקנה מידה של מוסריות. אוקיי, אז חיי מוסר האובייקטיביים בחברה, חיי זיטליכקייט, מחולקים לשלושה מישורים. והמעבר בין המישורים האלה הוא מעבר דיאלקטי, כמו תמיד. במישור הראשון, בן אדם הוא לא אינדיבידואל, הוא רק חלק
מאיזשהו כלל. והכלל הזה הוא משפחה. משפחה זאת יחידה מוסרית ראשונית. במשפחה בן אדם עדיין איננו אינדיבידואל. משפחה מבוססת על ברית מוסרית בין חבריה. זה מקום של אחדות. מקום שבו כל צד אמור לדאוג רק לטובת הכלל ולהתכחש לאינטרסים האישיים. אבל המשפחה זה רק המישור הראשון. והמישור הזה נשלל על ידי מישור שני. שהוא ההפך מהמשפחה. במישור השני, כל בן אדם נחשב לאינדיבידואל בעל אינטרסים פרטיים. המישור הזה נקרא החברה האזרחית. Die bürgerliche Gesellschaft. זה המישור, למשל, שבו מתנהלת פעילות כלכלית. כי פעילות כלכלית זו פעילות שמבוססת על התנגשות והתאמה בין אינטרסים פרטיים של יחידים. ואני רוצה לומר כמה מילים על המושג הזה, החברה האזרחית. הגל הושפע מאוד מהרעיונות של הנאורות הסקוטית. והוא קיבל מהם רעיון חשוב אחד. רעיון של פעילות כלכלית יש ערך משלה בתוך ההתפתחות החברתית. שהפעילות הכלכלית מתנהלת ברובד שונה מהרובד הפוליטי. ועל מנת לסמן את המישור שבו מתנהלת הפעילות הכלכלית, הגל השתמש במושג חברה אזרחית. הוא אימץ את המושג הזה מאדם פרגוסון. אלא שצריך לשים לב להבדל. כאשר פרגוסון השתמש במושג החברה האזרחית, הוא התכוון לחברה פוליטית. ואילו כאשר הגל משתמש במושג החברה האזרחית, הוא מתכוון למשהו הפוך. לחברה שאיננה חברה פוליטית. למישור שנמצא באמצע בין החברה הפוליטית למשפחה. והגל הוא זה שממנו מדע המדינה מודרני שואב את המושג החברה האזרחית. זאת אומרת, כאשר השתמשו במושג החברה האזרחית לפני הגל, התכוונו לחברה פוליטית. אחרי הגל, משמעות המושג משתנה. כאשר אנחנו היום מדברים על החברה האזרחית, אנחנו בדרך כלל מתכוונים למישור החיים החברתיים שאיננו מישור פוליטי. אז החברה האזרחית זו שלילה של המשפחה. היא איננה חברה שמתנהלת על פי המסירות לטובת הכלל, אלא היא חברה שמתנהלת על פי רדיפה אחר האינטרס האישי. אבל שום חברה לא יכולה להגיע לשלמות אם היא רק תהיה זירה של התנגשויות בין אינטרסים פרטיים. והגל חשב שדרוש מישור שלישי. מישור שישלב בין הדאגה לאינטרס הכללי לרצונות האינדיבידואליים. וכבר ברור מהו המישור השלישי הזה, אני חושב. זאת המדינה והמערכת השלטונית. בעיקר הבירוקרטיה השלטונית. בירוקרטיה, אנשי שירות המדינה, הם אנשים שתפקידם לחשוב על התמונה הכוללת. אל תצחקו, הוא התכוון לבירוקרטיה הפרוסית, לא אנשי שירות המדינה שאתם רואים מסביב, כן? לבטא את רצון המדינה כרצון שמשלב בין רצונות פרטיים מצד אחד לנורמות וחוקים אובייקטיביים שמאפיינים את טובת הכלל מצד שני. אוקיי, הוא נתן הרבה פרטים שאני לא אכנס אליהם לגבי המערכת השלטונית, איך היא בנויה, היא כוללת פרלמנט נבחר, מלך חוקתי.
אלה, פשוט אני אמרתי כמה דברים רק על העקרונות הבסיסיים של משנתו החברתית. כמובן שאתם מוזמנים להתעמק בפרטים אם הגל מעניין אתכם. יש שאלות? כן, בבקשה. אני בכוונה לא משתמש במושגים של תזה, אנטיתזה, סינתזה, ואם לא הייתי משתמש בהם כדי שזה לא ייכנס לכם לראש. כי אתם למדתם בקורס קריאה מודרכת, תיאוריה מדעית, כשאני פיקחתי עליו כמה שנים, ואני תמיד אמרתי, למשל, למתרגלים, הייתה לי דילמה. או שלא לציין את JSTOR, או להסביר מדוע לא להשתמש ב-JSTOR. והסכנה תמיד הייתה שאם להסביר למה לא להשתמש ב-JSTOR, אז אנשים יזכרו שיש JSTOR, וישכחו שלא צריך להשתמש בזה. עכשיו, אז... ועדיין, באים אליי תלמידים, ואני אומר, תחפש ביבליוגרפיה, הוא אומר, חיפשתי ב-JSTOR. אוקיי. אז מה הבעיה בתזה, אנטיתזה, סינתזה, חוץ מזה שזה ביטוי שחוק? הבעיה שזה יוצר סוג של משולש. כאילו יש לנו תזה, אנטיתזה וסינתזה, נכון? שזה פשוט חיבור שווה של שני דברים. מה שאני רציתי להראות לכם, מה שאני חושב הרבה יותר נכון לתאר, זה מהלך כזה. או אם אתם רוצים ספירלה, לפעמים זה יכול להיות גם. אבל אני חושב, זה קצת יותר נכון. אז אני פשוט חושב שמהותית, תזה, אנטיתזה, סינתזה זה לא נכון. כי השלב השלישי הוא חזרה לראשון בשלב יותר גבוה. כן, עוד שאלות? כן, בבקשה. כללית זה תמיד קשה. לא, זה בסדר, כשאני חושב, כשאני צריך לספר פרטים על הוגה, זה קל, אבל כשאני חושב לספר על הכללות, זה קשה מאוד, כי שום דבר מהכללות הוא לא נכון, ואז כאילו כל מילה היא סכנת נפשות, כי תמיד אומרת משהו שהוא לא נכון. זה אופייה של הכללות, אבל בבקשה, אני אנסה להתמודד עם זה, אם אני אוכל. מה שתיארת פה בבריף על מה שהוא מציע בתור המדינה, די מזכיר את אנגליה בתקופה. למה לוקחים כל פעם את צרפת בתור מודל שבכל מה שקורה בו? בזמן שהאנגליה מתארת כמודל של המדינה המודרנית, כבר זמן רע. למה דווקא מסתכלים על צרפת כדוגמה של מדינה ולא על אנגליה? טוב, אני עכשיו אתן כמה תשובות זרם תודעתי ספונטני. דבר ראשון, קודם כל, צריך לקחת בקשר את ההקשר הפוליטי. צרפת היא זאת שקובעת את הגורל של יבשת אירופה. היא זאת שכובשת חלק מגרמניה. היא זאת שקובעת את החוקה עבור מדינות גרמניות רבות. כן, זאת, אי אפשר להתעלם מזה. והגל מסיים את פנומנולוגיה של הרוח ביום שמתרחש קרב ליד עיר ינה שבה צבא של נפוליאון מביס את צבא פרוסיה ב-1806. כן, זאת אומרת, זה מה שכולם מדברים עליו, זה השוק התרבותי. מצד שני, הגל במובנים הרבים באמת הוא אנגלופיל. הוא קורא מושבע של אדינבורג ריוויו. אדינבורג ריוויו זה כתב עת של ויגים. של מאה ה-19 בבריטניה. והוא כן דווקא מאוד אוהד את השיטה הבריטית. הוא אפילו מביע דעות על איך לעשות רפורמה בשיטת הבחירות האנגלית. אבל מבחינתו, הדינמיקה של התפתחות העולמית זה דינמיקה שצרפת מגלגלת אותה. האנגליה שם יושבת באי בסדר, אצלם בסדר, אבל מי שהופך את העולם האירופאי לעולם המודרני זה צרפת. כן, היא יוצרת קודקס נפוליאון. היא הורסת את ההסדרים הפיודליים באירופה. כן. אוקיי, אז יש לנו, ביום שלישי אנחנו נדבר על ליברליזם צרפתי.
ביום ראשון הבא אין לנו שיעור, יש שבועות, וביום שלישי שלאחר מכן אנחנו נדבר על אלכסיס דה טוקוויל. אז זאת אומרת, שני השיעורים הבאים הם על צרפת. שוב, תודה רבה לכם. תודה רבה.